אוקיי, אז במעבדה הזאת אני רוצה למעשה להראות את הנאט, מה הסברתי על הנאט הזה באחד התרשימים, לא פה, אלא פה, שלמעשה תא נאט מתרגם, למעשה זה יותר פאט, אמרתי שזה יותר פאט, כיוון שהוא מתרגם כתובות רבות פנימיות בתוך הארגון, לבדרך כלל כתובות מעטות מחוץ לארגון. אוקיי, כתובות שהן ראוטבל, ואנחנו פאט אמרתי שלמעשה הוא הולך ומשתמש למעשה בפורטס, כיוון שהמיפוי הוא לא אחד לאחד בין ה-IP חיצוני ל-IP פנימי, אז יש צורך למעשה להבין שהקונקשן שחוזר, זאת אומרת הבקשה החוזרת הריספונס, למי מהמחשבים שפנו החוצה למפות את הבקשה שחוזרת, את הריספונס למחשב הנכון שבאמת ביקש את אותה בקשה. זה אנחנו עושים באמצעות פורטס, אוקיי? עכשיו בואו נלך להגדרות. אנחנו פה ניקח נאט, אפשר לעשות בכמה דיווייסים, אפשר לעשות את זה בפיירוול, בראוטר. אנחנו פיירוולים עדיין לא הכרנו, זה נושא שהוא קצת יותר מתקדם, בקורסים מתקדמים יותר. ואפשר לראות את זה בהרבה סרטים ב-ITTV וביוטיוב צ'אנל. אז אנחנו ניקח פה את הראוטר הזה, ובואו ניקח סוויץ' 2900-600 הספיק, ניקח PC, ניקח עוד PC, לא נגדיר וילנים לצורך הפשטות, זה כבר עשינו במעבדות הקודמות, נגדיר את, בצורה פשוטה ששני המחשבים באותו וילן, באותו רשת IP, ואנחנו רק רוצים להדגים למעשה את הנאט. מה שכן נעשה, ניקח פה עוד רכיב שנקרא סניפר, ברגע שנמצא אותו. והנה הרכיב הזה, סניפר למעשה מראה לנו מה התעבורה, מה הפקט שעוברים בתוך הרשת. ואנחנו נוכל לראות בדיוק איזה פרוטוקולים אנחנו משתמשים. וניקח לצורך העניין עוד סתם שרת, נגיד לצורך העניין שרת ווב סרבר, אוקיי? עכשיו כמובן שהשרטוט הזה הוא מטעמי פשטות, כי שרת לא מחובר ישירות לראוטר, אוקיי, מבחוץ. זאת אומרת לצורך העניין אני פה מראה ש... צרטט פה מעין ריבוע. זה לצורך העניין חברה ב' וזה חברה א'. אפשר לרשום את זה. זה רשת של חברה א', זה רשת של חברה ב'. אוקיי, אז עכשיו בואו נחבר ביניהם. אז בעיקרון הסרבר לא מתחבר בין שתי, אבל חסכתי לי פה לציור עוד ראוטר ועוד סוויץ' שזה סתם מסרבל ואין צורך פה לדוגמה. אז אנחנו כרגע נחבר בין הציודים. אוקיי, אנחנו צריכים להוסיף פה כרטיס, אתם רואים שהוא לא נותן לי. ניכנס לראוטר, אנחנו צריכים לכבות אותו. אתם רואים, יש פה 1 ו-0. אפשר לעשות זום אין כדי לראות את זה טוב יותר. אתם רואים שהוא כרגע דולק, אני מכבה אותו והוא כרגע כבוי. זה כדי להוסיף כאילו כרטיס. פה יש לנו רשימה של כרטיסים, פה הוא אומר לי מה זה כל אחד, זה סריאל פורט, אני צריך סוויץ' פורט, אז בואו נגרור את זה פשוט ונדליק. עכשיו בואו ניקח את הכבל וננסה לגרור שוב פעם, והפעם הוא נוטה לי.
נחבר את שני ה-PC. יפה, אז בואו ניקח לשני ה-PC וניתן להם סתם שתי כתובות, שניהם באותו IP Network. 192. 2, מה קורה? 192, 168, 1, 1 ו-Gateway. אז אני נותן לו 1, 2. הראוטר הזה נלך ונרים את האינטרפייסים שלו וניתן לו כתובות, ניתן לו כתובת חיצונית לצורך העניין, אוקיי, וכתובת פנימית לצורך העניין. הנאט למעשה יתבצע פה, נרשום את זה, זה הנאט, או יותר נכון הפאט, עוד מעט אני אראה מה, איך זה בהגדרות רואים את זה. נאט ופאט מתבצע פה, זאת אומרת פה מצד ימין זה הכתובות הפנימיות שלי של הארגון, רשת 192.168.1.0 שהיא לא ראוטבל, ומצד שמאל יהיה לי כתובת חיצונית, אני אתן פה כתובות שהן לא כתובות שהן פנימיות. עוד מעט נראה. בוא נלך לראוטר רק ונרים את האינטרפייס ונגדיר את ה-IP. בוא נבחר no. נבל, קונפיגוריישן, רק בואו נראה איזה כרטיסים מדובר. זה ג'יגאביט 0.1, שימו לב שיש פה אי תאימות, אוקיי, ויכול להיות שבגלל שסימולטור זה יעבוד, אוקיי, אבל יכול לגרום, זה יכול להיות בעייתי בציוד אמיתי. זה בואו נראה, זה ג'יגאביט 0.0. אז בשביל זה אני למעשה הולך ומסמן את הדבר הזה, עושה X, ולמעשה הולך ומוחק את הקו באמצע. פה אני הולך ובוחר בדיוק את הכבל straight through cable, כי מדובר בחיבור בין סוויץ' לראוטר. פה אני הולך ובוחר מג'יגאביט 0.1 לג'יגאביט 0.1 פה. עכשיו אני הולך לראוטר, לג'יגאביט 0.1 ונותן לו IP אדרס. אמרנו, אנחנו כרגע בג'יגאביט 0.1, זה פונה לצד הפנימי, לתוך הארגון, הכתובות הפנימיות, הוא יקבל את הכתובת של הגטווי שלה בתוך הארגון, 1.254 ונעשה נורשת. שימו לב שהוא עלה פה ומסנכרן את הסוויץ'. ובואו נלך נגדיר גם את החיבור החיצוני של אותו ראוטר, שיהיה לו כתובת חיצונית. בואו נראה כזה אינטרפייס זה. זה 0.0. IP אדרס, ניתן לו משהו חיצוני, בוא נגיד 80.10.10.10 ונגיד נטרוק מס הזה ונושט. וציוד אחרון שאני צריך להגדיר זה הסרבר. הסרבר אנחנו ניתן לו כתובת גם חיצונית לצורך העניין, למרות שסרבר לא חייב להיות חיצוני, בדרך כלל הוא יהיה כתובת פנימית ב-DMZ, שאני לא דיברתי הרגע מה זה, אבל לצורך הדוגמה שלנו אנחנו רק רוצים להדגים נאט ופאט. נלך וניתן לו כתובת 80.10.10.20. שימו לב את הקלאס פה, את הסאבנט מאסק הוא נותן 255 ולא 3255, כי מ-0 עד 126 המספר הראשון הוא קלאס A. אנחנו כבר לא עובדים כל כך בקלאסים, זה יותר API קלאס לס, וניתן
אפס, סליחה, יש פה טעות. והראוטר שלו יהיה הכתובת פה שנתנו לה 10, 10, 10, 10. אוקיי, אז אנחנו יכולים קודם כל להתחיל לבדוק שאני מהסרבר יכול להגיע לפה, ומה-PC יכול להגיע לפה, ומה-PC יכול להגיע ל-PC השני. כתובת של ה-PC 1-1 יש, של השני 1-2 יש, זאת אומרת ה-PC הזה יכול להגיע ל-PC הזה. עכשיו בואו נבדוק לראוטר. יש. בואו נבדוק מה הסרבר לראוטר פה. לעצמו קודם. יש כמובן. ולראוטר יש. עכשיו בואו נעשה פינג ל-PC פה. הפוך, בואו נעשה מה-PC פה לסרבר, כי בדרך כלל ה-PC הוא יוזם קשר לשרת. בואו נלך פה ונעשה פינג ל-80, 10, 10, 20. ויש לי פינג אליו. אבל בואו נפתח את הסניפר ובואו נראה מה עובר לנו כאן, נעשה גוי. רואים שזה דולק, פה אנחנו יכולים לראות את כל הפקטים ואת הפרוטוקולים, שימו לב לארפ שדיברתי עליו קודם, שימו לב שפה יש לנו את הברודקאסט, למעשה הוא פה מחפש מה הוא אומר לו, הנה, שימו לב, הוא פה אומר לו, את הטארגט מק הוא אפס, אני לא יודע מה הוא, ובו הטארגט IP, הוא אומר לו פה אני מחפש את ה... אני יודע מה ה-IP של הטארגט כי אני נתתי אותו בפינג ואני מבקש תיתן לי מי שהמחשב שיש לו את ה-IP הזה תענה בבקשה ותיתן לי מה ה-MAC address שלך, אוקיי? ופה זה ה-ICMP, זה המעשה הפרוטוקול, זה הפינג למעשה, ופה אנחנו יכולים לראות למטה, שימו לב שה-source IP, סליחה, זה הפינג כנראה שעשיתי מהסרבר לראוטר. בואו נעשה פשוט קליר לזה ונעשה שוב פינג מה-PC לשרת 1 מספיק, 2 יצא לנו. בואו נפתח פה ונרד למטה לפקט, ופה מה שאנחנו יכולים לראות, פה אנחנו יכולים לראות למעשה את החזרה שהוא חוזר. בואו נראה את הראשון. פה אנחנו יכולים לראות שה-source IP ה-source IP למעשה זה 80-10-10, משום מה זה הפוך כאן, כי למעשה אני משתמש בפורט הזה. בואו נעבור לפורט השני, כי מה שהוא מראה לי, הוא מראה לי את הפורט, את התעבורה שפה, של הפורט פה, זאת אומרת כל מה שחוזר מהסרבר הוא מצלם אותו, ומה שאני רוצה להראות זה רוצה להראות את התעבורה ההפוכה, התעבורה שבאה מה-PC, זאת אומרת אני רוצה לראות מה בא בפורט הזה. אז אני משנה את זה לפורט אחד, שזה למעשה עובר ומראה לי את התעבורה שפה במקום פה. בואו נמחק ונעשה שוב פינג ובואו נסתכל, יש לנו עוד ICMP ובואו נלך ל-ARP למעשה. פה אנחנו רואים ה-source IP הוא 192.168.1.1, ושימו לב שאני רואה את זה פה, מה שאני רואה זה רואה את הפקט שמגיע לפה, וזה אומר לי שיש לי בעיה. למה בעיה? זה אומר שאני מגיע לפה לחברה בית בכלל עם כתובת שהיא לא אמורה להיות ראוטבל. עכשיו אם זה היה ראוטר אמיתי, אוקיי? הוא לא היה מאפשר לי להגיע, לא הייתי רואה פה בכלל פקט. הוא יעשה לו דרופה, בגלל שאנחנו בסימולטור הוא מאפשר את זה. אוקיי, אז למעשה, אני צריך לדאוג שהסורס IP שלי, אמרנו אנחנו מתרגמים אותה, צריך לתרגם אותה לכתובת חיצונית שנמצאת פה ל-88, ל-80, 10, 10, 10.
אז אני רוצה לראות פה, במקום 192.168.1.1, אני צריך לראות פה 80.10.10.10. כדי לראות שהנאט שלי עובד, הפאט עובד. ואנחנו נלך לראוטר ונגדיר את זה. דבר ראשון, אני נכנס לאינטרפייסים. זה אמרנו. אוקיי, הוא ניתק אותי. זה קונטרול Z. זה 0.1. נלך לפה לג'יגאביט 0.1 ונגיד אני IP NAT מ-inside או outside? inside. פה אני מצפה לראות את הכתובות הפנימיות. יפה. עכשיו נלך לשני שזה 0.0 והוא יהיה IP NAT outside. אני מגדיר אותו כ-outside, כי פה זה הכתובות החיצוניות, ה-routable. ואני צריך להגדיר עוד שני דברים, אני צריך להגדיר access list, זאת אומרת, לאיזה PC, כי יכולת לי פה בארגון שלי הרבה רשתות, אבל פה כרגע יש לי בדוגמה רק רשת אחת. הרשת היא 192.168.1.0. למה דיברנו על זה הרבה בסרטונים הקודמים? למה זה 1.0? ואני צריך ללכת לראוטר ולהגדיר פה access list, נגיד נקרא לו 1, permit מ-address 192.168.1.0 wildcard mask, שימו לב זה משהו חדש, זה הפוך, הפוך מ-subnet mask, אז אני נותן 0.0 255. אם בסאבנט מאסק הייתי רושם 3255 ו-0, פה זה הפוך. ווילדקארד מאסק זה הפוך. מה שהגדרתי פה זה הגדרתי, סיווגתי איזה מחשבים אני רוצה לעשות איתם משהו. מה משהו הזה? עוד מעט שנייה. פה אני מגדיר IP NAT, ואני אומר לו, למעשה, outside, source, סליחה, IP NAT, inside, אני רוצה תעשה NAT לכל הכתובות הפנימיות, inside, מי, למי לעשות, ל-source, איזה source, access list שאני נתתי, זאת אומרת תעשה NAT לכתובות האלה למעשה. אז אחד, פה source, סליחה, ופה אומר לי list, ואחד, ואני אומר לו פה specify interface for global address. פה אני יכול לתת לו pool. הפול למעשה אומר לי אם יש לי יותר מכתובת חיצונית אחת. אוקיי? בדרך כלל בראוטרים ביתיים יהיה לנו רק אחד. אבל יש חברות גדולות שלמעשה יכולות להיות כמה כתובות IP חיצוניות. ובשביל זה אני מגדיר pool ואז ממפל את הפול. אבל בדוגמה שלנו היא דוגמה פשוטה יחסית, ואנחנו משתמשים רק ב-IP חיצוני אחד, שהוא על האינטרפס הזה החיצוני, הוא 80.10.10.10, ואני מגדיר פה אינטרפס, והאינטרפס שלי הוא יהיה אינטרפס ג'יגאביט, 0.0. ושימו לב פה מה יש לי. יש לי פה מה שנקרא Overload and Address Translation. אוקיי, זה אומר, תעשה פאט, אוברלואוד זה הז'רגון של סיסקו, המונח של סיסקו לפאט. עכשיו אני צריך לרשום אוברלואוד כי יש לי פה יותר ממחשב אחד. כשיש שני מחשבים שרוצים לצאת החוצה, הם לא יכולים להיות שניהם ממופים לכתובת אחת חיצונית. הם צריכים להשתמש למעשה בפורט אדרס טרנסלשן. אנחנו נראה את זה בטראבל שוטי סשן אחר כך. Enter, נשמור. ונעשה שוב את הפינג מה-PC. בואו נבוא לסניפר לפני כן. נעשה קליר. נעשה פינג. ולקח באמת קצת זמן כי לפעמים לוקח
עד שארפ הדברים, תהליכים עושים את הדברים שלהם. ובואו נלך ל-ICMP. שימו לב שעכשיו אני, זה השתנה מ-192-168 1-1 ל-80-10-10-10, שזה מה שצריך להיות. זאת אומרת שהפקטים שהם באינטרנט יש להם כתובת שהיא ראוטבל חיצונית. אוקיי, אז בשיעורים הבאים אנחנו נעשה טראבל שוטינג סשן, ונשאר לי אולי להראות עוד DHCP, וזה יסכם את הקורס למתחילים. נטוורקין למתחילים.